היי לכולם, זאת שוב אני מורן מתזונה משנה בריאות. היום אנחנו נכין ציזיקי. הרכיבים לגבינת אגוזי ברזיל. חצי כוס אגוזי ברזיל מושרים ל-6 שעות, חצי לימון, וחופן של עירית אפשר להשתמש גם בבצל ירוק, רק בלי החלק הלבן. הציזיקי שאנחנו הולכים להכין היום זה וריאציה מיוחדת של ציזיקי, זה עם אגוזי ברזיל, עירית ומלפפון. אז נתחיל באגוזי ברזיל, שהיו מושרים 6 שעות, ומיץ לימון. נוסיף כחצי כוס מים. עכשיו אני קוצצת עירית, ואנחנו נוסיף אותה לציזיקי. נערבב את הכל ביחד, ויש לנו מנה מוכנה. את הציזיקי אני אוכלת תמיד בליווי ירקות ועלים. שימו לב, לא לאכול מהציזיקי הזה הרבה, זאת אומרת, זו מנה שמספיקה להרבה אנשים, כי לא מומלץ לאכול יותר מ3-4 אגוזי ברזיל ביום. בגלל שיש בהם הרבה סלנים. עכשיו אני מערבבת. אפשר כמובן להוסיף עוד מלפפון ועוד עירית לפי הטעם. זהו, המנה מוכנה. מתכונים כאלו ואחרים ניתן למצוא בספר שלי, תזונה משנה בריאות. אגוזי ברזיל מכילים נוגד חמצון חזק בשם סלניום. מומלץ לא לצרוך יותר מ3-4 ביום. אז אם ברצונכם לאכול כמות גדולה יותר, ניתן להכין את הציזיקי מאגוזים אחרים או משקדים.